אירוש. יא? שומעת אותי? כן. הזמנתי משהו. אני אמרתי לך לא לאכול ארוחת בוקר. לא. נכון? כן. את אכלת? לא. את רעבה? כן. תגידי לכולם מה שעה. 2:16. אז את בטח רעבה. אני רעבה. אוה. הזמנתי משהו. הם עשו משהו... חדש. הזוי. ראיתי את זה ברשת. אני יודע שאנחנו שוחחים מדי פעם. לא כל הזמן, אבל הזמנתי. וזה גדול. יא, זה נראה גדול. תשמעו, פיצה ביפן. בוא תשב. פיצה ביפן זה משהו גורמה לוקז'רי. זה עלה 80 דולר. 8,000 ין? 8,000. טוב. אלי! כתוב לי הודעה! אתה אוהב פיצה, אלי? אני לא אוהב פיצה. לא? כי הוא לא כתב לי הודעה. הם לא ראו. איזה קפיצה יפה. הם לא ראו, אבל היא חיפקה את תום. ידע טובה. אולי את לא יודעת, אבל הם עשו הרגש. כן. של גבין... לא. אני יודעת. את יודעת. אני יודעת הכל. טוב, בסדר, זאת צריך. לא! איזה פיצה ענקית, הזמנו לארג' לפני כמה זמן, וזה הגיע בגודל כזה. כן. אז זה, אתה לא יכול לבחור. אתה לא יכול לבחור. אם את רוצה את ההרגש, זה מה שיש. אוקיי. זה הכל. אז בוא נבנה את זה? מה? איך זה הולך? מה זה? זה אנגלית עזיית. Hungry to be better. יפנים שיהיו בריאים. צ'יקן. זה צ'יקן. אל תנגעי בזה. זה בשביל ה... איפה הוולקנו? זה קצת שטוח בשביל הוולקנו. כי היא לא יודעת איך לשחק. אוקיי. מה זה? כתוב פה מי. מי דמינוז. גבינה, זה אמור להיות צ'דר עשיר. צ'יפסים ונגיז. צ'יקי נגט. זה תוספות. מוכנים? כן. אוה, אוה, וואו, תוריד את זה. אוה, וואו. מגניב. תראו איך זה נראה. כן. אוי, זה אדיר. יש מו, מה יש פה? קישואים? עגבניות, יש פיינאפל. מה זה נראה כמו, תפוחי אדמה. תפוחי אדמה ופפרוני רגיל. זה אחלה מקום לטבול זקן. עכשיו, איזה גיוני זה, שיעשו בארץ משהו כזה. שו, איך זה עובד. אבל ככה זה... אוי, לא. לך תציל את זה. לא, לא, זה ממש, לא אף, זה ממש בקצה. בוא נחזור לזה, הצלתי את הכביסה. לא נציל את הכביסה. לא, בוא נתחיל עם אלה. אפשר להתחיל מפה. אפשר להתחיל מפה? אוקיי, אוקיי. דלוק, יפה. זה אמור להיות צ'דר עשיר. ככה אמרו? כתוב. האם זה צ'דר עשיר מתק שלי? אותם גרטן יפני. גלופ וטעם צ'דר. טוב, העיקר החוויה. טוב. לחיים. הגלופ הזה טעים אבל. כן, זה ממש קרמי כזה. בוא נעשה עם צ'יפס. ניקח אחד קטן. צ'יפסים וגבינה זה כל הזמן מנצח. אין מה לומר. צ'יקן. טיפ, טיפ, טיפ. דווקא לא יודע אם זה אמור להיות בפנים. לא משנה. אוקיי, הכי אהבתי, צודק, תפוחי אדמה עם גבינה. אין עוד תפוחי אדמה וגבינה. נכון, טולטול, אני הולכת לאכול מהר געש. אני לוקחת את הפיצה הזאת. אומייגד, תראו איך את מתפרקת. גאונים. הם שמו ככה את הפיצה ושמו את זה בפנים, והרטיבו עם הרוטף. אם מישהו אוהב אקסטרה צ'יז. יצא עשן מזה. מ
לא לדבר. הרגש פונדו אדיר. איזה גאוני זה. אתה חייב לנסות. מה תרצה? פפרוני זה פיינאפל? אף פעם לא רוצה פיינאפל לגבינה. קרים את המצבים האלה שאתם שמים את הפיצה ונשארים רק את החלק הקשה של הפיצה. מה עושים? עם פונדו, זה גאוני. לטבול את זה ולאכול ככה. זה ינפח את הבטן. טוב, אני אלך על זה, על טעם אחר. אוקיי. אבל זה אותו טעם שאני לקחתי. לא, את לקחת פפרוני. לא. או, לא. טוב, אני אלך על זה. או, וואו, זה מגניב. נכון, איך עשו את זה? זה חוויה, זה כיף, שיעשו בארץ. טוב, בוא נעשה ככה, כי טיפה קשה לי. יש לי גשר. הנה. ככה. למה לקחת את החלק הכי קשה? נכון. משכתי את הלשון. עוד. היא דואגת. בוא נעשה סיבוב שני. פחות לשון. מה, טולטול, את רוצה לארח פיצה? איך את ארח? איזה נזיקה. אני לא מקבלת נזיקות כאלה. הם נותנות לי נזיקות. כן, הם אוהבות לה... יש לו אוהב גדול בגלל זה. זה טעים מאוד. למה לא עושים את זה באופן קבוע? זה הגיוני, אבל גבינות אחרות. קל. אני רוצה דווקא לנסות עם התפוחי אדמה. כן? את תצליחי, לא? כן. הכי כיף לראות את הגבינה כזאת. אהבת את החלק הקשה? לא, לא, צודקת. הנה, ככה, נשבור את זה. הנה, מוכנה? בחג, שאוכלים גבינות, זה גאוני, לאכול פונדו פיצה, גאוני. תשים את הוספות שאתם אוהבים, אם זה תפוחי אדמה או אננס, זיתים, ולטבול בפנים. מה הדבר המוזר הזה? לא יודע, את רוצה לנסות? יאה. יאה, אני רוצה ביס. כן, מוטט, כן. למה, מה הכיוון, מוטט, מה הכיוון? בואי, תבוא לפה. לא רוצה. טוב, אם אנחנו מנסים את זה, תחייב שיהיה לך אננס. טוב, בגלל זה נתת לי את זה. כן. איזה טולי חמודה. דיפ, דיפ, דיפ. אננס וגבינה, זה כבר what the hell. לגמרי. פלופ. דווקא מעניין, אבל לא רע, לא גרוע. ניסיתי לפני כמה שנים אננס על המבורגר. שזה דווקא לא היה אסון. אבל זה לא עובד לי. לא עובד. אהבתי את הראשון עם עגבניות ובזיליקום. ודווקא תפוחי אדמה, זה לא רע. את לא ניסית את זה אז. פפרוני. פפרוני, ואני אנסה את הראשון. כן. בינתיים הכי טעים היה, שזה לא פלא, לא מתפלא, התפוח אדמה. כן, גבינה ותפוח אדמה גאוני. תפוח אדמה. אני מחליף את זה לבזיליקום עם עגבניה. גם אני אהבתי. הכי מתאים. אבל הכי טעים זה עם הצ'יפס. הביאו לנו שני פונדוז, לא רק כזה. לא, כי היה בא עם זה שני תוספות. אז אמרתי למה לא. איזה הפתעה לארוחת צהריים. בוא אולי נראה סרט? כן, בוא נראה סרט. נראה סבת. נראה ונוכל פונדו. אם הגעתם עד לכאן, תשאירו לייק אם אתם אוהבים פיצה. כמובן, תשתפו את הסרטון, תהיו פעילים, ככה שהסרטון הזה ייחשף יותר אנשים. ואני מקווה שהסרטון עזר לכם קצת עם המצב. כמובן, תרשמו לחבר מועדון, מי שנרשם לרמת לג'נדרי, מקבל מאיתנו אחרי חודשיים, כל חודשיים, חבילה.
אני יכולה לתת קצת ממתק, כל איזה רמן, חטיפים, הפתעה נחמדה. זהו, מתנה.